דיברנו על זה, ואנחנו מדברים על זה גם הרבה, על כל מה שקשור לחיבור הרגשי למותג. אוקיי, בונים מותג, אין דבר כזה להגיד, אוקיי, מותג, צריך חיבור רגשי. מה אנשים, קודם כל, שיכירו את המותג, ומה שיבוא מעצמו זה איך הם ירגישים למותג. חשוב שאנשים ירגישו חיבור חיובי, חיבור רגשי חיובי למותג הזה. ואתם יודעים על מי האחריות נמצאת? על המותג עצמו. אנחנו רואים עכשיו את כל מה שקורה על פוקס פה בארץ, עם ויזל והכל, עם המנכ״ל. זה משפיע מאוד, מי שראה את הפרסומת שהם עשו, נגיד בפייסבוק, הם עושים את זה קידום ממומן, הרבה אנשים עושים אימוג'יז כועסים, ומגיבים תגובות על זה לא טובות, וגם ברגליים הם מחליטים לא לקנות מפוקס. עכשיו, זה סתם דוגמה, אוקיי, זה סתם דוגמה. אנחנו עשינו כבר באמת גם השבוע וגם באמת בהרצאה פה, דיברנו לפני זה על דוגמה שאיך חברה עשתה את זה ממש טוב, אוקיי, אותה חברת תעופה עם מי שראה שהיה גם סרט דוקו על זה וראינו חלק ממנו, ודיברנו על זה. עכשיו, יש פה את המהלך המיתוגי של סטארבקס, ששינה את כללי המשחק, הוא הציב למעשה סטנדרט חדש, ואני אומר דבר כזה, שימו, מותג שרוצה לייצר חיבור רגשי, עם הלקוחות, חייב לדבר איתם, להראות להם את הרגשות, ולעשות אקסקיושן בכיוון בפועל. אוקיי, סטארבקס אחד המותגים שהם דוגמה מדהימה למותג, שהמותג עצמו הרבה יותר חזק מהמוצרים, כי המוצרים הם לא משהו. אוקיי, זה רק קפה. הם החליטו להתייחס לקהילת החרשים. הם פתחו סניפים שמותאמים לאוכלוסייה החרשת בכל רחבי העולם. מה שיפה במהלך הזה הוא שזה בלנד של מהלך מיתוגי שיווקי מוצרי שהם לא צריכים להחליף מוצרים בכלל. בסדר, הם רק היו צריכים לעדכן את השפה ודרכי ההתקשרות עם הצד השני. זאת אומרת, באותם סניפים שנפתחו, הם רק היו צריכים באמת לדבר בשפת הסימנים. החוויה בסניפים המותאמים הייתה מגניבה, כוללה עובדים חרשים בעצמם, או כשזה היה חובה בכל סניף, בנוסף כל עובד אחר שעובד בסניף שהוא לא חרש בעצמו, חייב לדעת שפת הסימנים לגמרי, אוקיי, לדעת את השפה על בוריה, שילוט של שפת הסימנים בכל מקום, על החלוקים של העובדים, הציליות, השלטים, מסכי טאץ' מיוחדים, על מנת שהלקוחות יוכלו לכתוב את הבקשות שלהם. אפילו האומנות והדיזיין בסניפים, היא של מעצבים ואומנים חרשים שייצבו את הסניפים, יחד עם צוות המיתוג של סטארבקס, ממש הם לקחו את זה כפרויקט, צוות המיתוג של סטארבקס דיבר ותקשר עם חרשים, ממש התייעץ איתם. המהלך הזה גרם לכמה דברים. דבר ראשון, הוא מאלץ למתחרים, קודם כל, יש מתחרים, ליישר קו, אחרת הם נמצאים בבעיה, אז יש פה סטנדרט חדש. הדבר השני, היחץ, הבאז, הסושיאל, כל זה כמובן החיובי שהם קיבלו היה מטורף. הדבר השלישי, יש פה עוד משהו שאני גם מדבר עליו לפעמים, זה הדבר השלישי, המותג ייצר עוד שכבת טראסט, וזה לכל האוכלוסיות, זה לא רק לחרשים, וזה באמת משהו שאין לו מחיר. אז אמרנו אחד, הם אילצו את המתחרים ליישר קו, אוקיי, הם בנו למעשה סטנדרט חדש, הם הרוויחו יחץ אורגני מטורף, ולזה אני רוצה שאנחנו נכוון. הדבר השלישי, כמובן בנו טראסט גבוה יותר, חזק יותר. חברים, ככה בונים מותג. ככה בונים מותג. וזה מהלך באמת ש... קודם כל גם מרגש והכל, כן, רק ש... באמת מהלך שצריך לחשוב בה בכיוונים האלה. למה כל אחד חושב על לפתח מוצר ולעשות כאילו ממומן כאילו? אפשר יותר, בואו נחשוב מיתוגי. אז זהו, זה ככה מה שאנחנו רצינו לעבור לגבי זה. יש לנו עוד דוגמאות, יכול להיות שאנחנו נראה את זה גם פעם אחרת. אנחנו ממשיכים לנושא הבא.